בלוז מכשפה שמנה, מתנשקת עם שוקולדה, מתיחה אל תוכי בעיסה מתוקה, פרדוקסים חדים, קצוות כואבים, חובשת במשחה מנחמת לשמינה, מגירה אל תוכי אכילה ואכילה, חמה, מרפדת, מזמינה, כמו כף יד חמה של אמא. אכילה ואכילה מגינה מפני עולם כחוש רע, עושה שאהיה מכשפה בוערה בתוך מוקד פושר בטוח, בערה איטית מגרה, אכילה עושה שלא אהיה יפה, עוטפת מגינה מונחה על הבטן, שמיכה חמה על ילדה קטנה קרה, ילדה קטנה מתנשקת עם שוקולדה, שוקקה, שוקקה, נקבע עתיקה, קוטשת, שואבה, פה שואב כנקבע, בולעת מטמינה, מגינה ומגוננה, שאהיה מכוערה, מוגנה מאהבה, תופחת בשיטה, שאוכל לספוג את הביתה, שלא אהיה מספיק טובה למיטה, שמה עליי יד גדולה מנחמת, שמיכה שמיכה מיוחמת, בתוך שלייה להיבלה, בתוך אמא שלי, בתוך עצמי, להיות ההיריון של עצמי, לבלוע אותי.